שלום לכם, היום אנחנו נבצע אנבוקסינג, פתיחה לחבילה שהגיעה לי זה עתה. מדובר על דיבורית לרכב של מוטורולה, דגם TK30. מדובר בעצם על דיבורית בלוטוס, שיודעת גם להעביר מוזיקה בסטרימינג, ויש לה עוד הרבה מאוד פיצ'רים. המחיר שלה בארץ נע בין 800 ל-1000 שקל, כאמור 800 זה הטווח בערך, יש ב-790-780, אבל גם ראיתי באתרים מסוימים בארץ סביב ה-1100-1200, וזה לא כולל התקנה. הדיבורית הזאת היא דיבורית קבועה, היא לא דיבורית ניידת. תכף אנחנו נעבור על המחיר בחול. אבל לפני זה בואו נפתח אותה, כפי שאתם יכולים לראות במכס עצרו אותה. לא שילמתי מס קנייה, כן שילמתי מע"מ, תכף אני אספר גם קצת על זה, אבל בואו נפתח אותה לראשונה. את המוצר רכשתי באי-ביי. ארוז יחסית בסדר. אין פה עוד שום דבר בפנים. זו הקופסה. זה אנחנו לא צריכים. אז ככה, בואו נדבר רגע על המחיר שלה. אז כמו שאמרתי, בארץ נע בין 800 ל-1000 שקל. באי-ביי ניתן למצוא אותה במחירה רגילה, לא שום מחירה פומבית או הצעה, או מחירה רגילה לגמרי, $79.50. זה המחיר הרשמי שלה בחול. עם משלוח, המשלוח טיפה יקר, המשלוח הוא $25, אבל עדיין, אם תעשו ככה את החישוב המהיר, תראו שההבדלים עדיין מאוד מאוד משמעותיים בין חול לארץ. עדיף לדעתי להביא את המוצר הזה בחול. המוכר הוא מוכר אמין מאוד, יש לו פידבקים חיוביים, ניתן להחזיר את המוצר תוך 14 ימי עסקים במידה ולא רוצים. דבר נוסף, אז כמו שאמרתי וראיתם, אכן עצרו את זה במכס, בהתחלה רצו מיסי קנייה ומע"מ על זה, זה יצא סכום של למעלה מ-160 שקלים נוספים, אבל אחרי שערערתי על זה והראיתי חשבונית קנייה, שזה נקנה ב-$104 דולר סך הכל, ושמדובר לא בנגן מוזיקה כמו שהם רשמו, הם החליטו שזה נגן מוזיקה, אלא מדובר על דיבורית לרכב, אז הם השתכנעו ובעצם הורידו את זה רק למע"מ. אני מתקזז על המע"מ, אז בעצם לא היה פה שום כמעט תשלום נוסף. חישוב קצר, למי שרוצה, $104 דולר זה שווה ערך לסביב ה-410 שקלים. בואו נפתח ככה את האריזה ונראה מה יש בתוכו. בכל זאת אנחנו צריכים את הסכין. יפה. יש פה מדבקה קטנה. יש לנו כאן קופסה אחת, יש לנו כאן חוברות, חוברת אחת, important, שימו לב, מעניין, מחול, אם תסתכלו טוב, חשוב, עברית, אחד מהפיצ'רים של הדבר הזה, של הדיבורית, שהיא מגיעה כבר עם עברית מובנית. ופה אני חושב, זה פעם ראשונה שאני לפחות רואה מוצר שקונים מחול ומוסיפים נוסף לכל השפות האחרות, גם עברית. חשוב. יש פה עוד איזושהי קופסה. בסך הכל שתי קופסאות. ובתוכו, בואו נראה את הקופסה הראשונה. כמובן, made in China.
מיקרופון, נראה מיקרופון בטח פשוט, לא נראה לי סטריאו או משהו מיוחד. יש כאן כל מיני פסי הדבקה להתקנה, כל מיני מעין פלסטיקים כאלה. זה בעצם המסך לד שאיתו מגיעים עם הקונטרול פה לכל הפיצ'רים. זה מתחבר לראש, בעצם למוח מה שנקרא. פה יש מסך מעין LCD כזה, גלגלת. הבנתי שזה יכול להתאים גם לאנשים שנוהגים בצד ימין וגם לאנשים שנוהגים בצד שמאל. זה פיצ'ר מאוד מאוד נחמד. קופסה שנייה. מה מסתתר מאחורי הקופסה? קבלים, חיבורים כאלה ואחרים. עוד קבלים. פה יש כבר גם חיבור USB ו-3.5 מילימטר כניסה. אפשר כמובן להכניס נגנים, לחבר לנגנים או כרטיסי זיכרון ולנגן ישירות מהם. מאוד מאוד נחמד. קבל בצד אחד, הטענה למוצרי אפל, אייפון, אייפדים, אייפודים וכדומה. שוב, הכניסות פה USB ו-3.5 מילימטר. והמוח שלנו. מפה פחות או יותר הכל קורה. לכאן הכל מתחבר, בצד הזה, זה החיבורים, וזה החיבורים בצד השני. זהו. תודה רבה שתפיתם, מקווה שהמידע הזה יועיל לכם כמו שצריך. עד לפעם הבאה.